שלום. וברוכים הבאים לעלילותיו של מר שפם. אני מר שפם. שפם, שפם, לפעמים הוא על האף שלי, לפעמים הוא בעיניים, הוא יכול להיות בכל מקום. זה מר שפם. לא קל להיות מר שפם בגלל מספר סיבות. סיבה ראשונה, השפם, השפם הוא בכל מקום. תראו, אני יכולה להעלות אותו, לשים אותו על האף, לשים אותו חזרה ועל האף, וחזרה ועל האף. לפעמים הוא בעיניים שלי. תראו, שפם וחזרה למקום. סיבה שנייה, מר שפם בחובות, חובות קשים. למר שפם הייתה אישה, גברת שפם, והיא שדדה אותו. היא אמרה, בוא נעשה רק ילד אחד. יצאו 17 במכה, כמה ילדים אישה. ואז הם התחילו לאכול לי את הכסף. ועכשיו מר שפם בחובות. תודה רבה שהקשבתם. וזה הכל בדתיים. מר שפם, מר שפם, מר שפם, מר שפם.